רשת א', כל ישראל. מבוקר עד ערב ברשת א'. גבירותיי ורבותיי, שלום לכם, ברוכים המצטרפים למשדר שלנו. באולפן היום, אלכס תלמור, אלכס גורליק, טכנאי השידור. שנינו אומרים שלום לאורח שלנו היום, יורם מירון, שלום לך. שלום וברכה. יורם הוא מרכז לימודי הערבית במרכז היהודי הערבי לשלום בגבעת חביבה, מורה לערבית במקצועו. אנחנו נשוחח, יורם, היום על עיסוק אחר שלך, תיעוד תרבות ערבית. תכף ננסה להבין על מה מדובר, וזה עם צאת ספר חדש לאור, ואני לא אומר ספר שלך בכוונה, כי אתה הסברת לי והדרכת אותי, אני אגיד גם את זה. ספר תיעוד פולקלור ערבי שנקרא אגדה של כפר. עכשיו, אתה חיברת את הספר הזה בשיתוף עם ריאד קבהה, ואני מתנצל מראש על הגיית השמות הלא כל כך רעותה שלי, ורב אבו ראיה, נכון? אני אתקן. אוי, ואתה מחייך בצורה שאומרת לי שאני רחוק אז בוא תגיד אתה נכון. השותפים לחיבור של הספר הזה הוא ריאד קבהה, שהוא תושב הכפר ברטעה בוואדי ערה, והיום הוא ראש המועצה, מועצת בסמה, מועצה של 3 כפרים בוואדי ערה. השותף השני הוא רפע אבו ראיה, שהוא ארכיאולוג במקצועו והוא פקח של רשות העתיקות. הוא בן ותושב העיר סכנין בגליל, ואנחנו יחד ביצענו את העבודה ואת ההוצאה לאור של הספר אגדה של כפר, ובערבית חקיית אל מקן וזמן. מה זה בעצם? מה יש בזה בספר? הרעיון הוא בעצם פשוט ולא פשוט באותה מידה. הרעיון הוא לעבור על כל היישובים הערביים במדינת ישראל, שבתוך הקו הירוק, ובכל יישוב לנסות לאתר את הסיפור, סיפור העם, שהוא הסיפור המייצג, הסיפור המקומי, הסיפור שמוכר על ידי מרבית או אולי כל תושבי המקום, ואפשר לומר שזה הסיפור של היישוב. לאתר את הסיפור הזה, להקליט אותו, לכתוב אותו, כמובן בשפת המקור, בערבית, ולהביא ליד זה תרגום בעברית של הסיפור, ובתוספת כמובן של מראה מקומות, הערות היסטוריות, הסברים לשוניים וכל מה שקשור בזה. עכשיו, זה נשמע לכאורה נורא פשוט. בדמיון, הולכים, שואלים מי המספר המקומי, יושבים איתו 20 דקות, שותים כוס תה או כוס קפה, תודה רבה, יש סיפור, הולכים אני מניח שעבודה פה הרבה יותר מסובכת, ולו בגלל הצורך להחליט מהו הסיפור המייצג. אני מניח ששמעתם הרבה. כן, אז יש פה מספר בעיות. אולי הבעיה הראשונה היא באמת איך מגיעים לסיפור. היחס של האוכלוסייה הערבית לסיפור, סיפור העם, סיפור העממי, למספר, החכוואתי, מוכר לנו תיאטרון אל-חכוואתי בירושלים, הוא רציני. סליחה, מה פירוש חכוואתי? מספר. אוקיי. מספר, חכה, דיבר, סיפר. חכוואתי או ראוי, זה המספר הסיפורים. והוא מתייחס ברצינות לסיפור. אז כשאתה בא אליו, אז כמובן אתה בא ואתה שותה את הקפה ואתה יושב שעה, שעתיים, ואחר כך אתה אומר לו, בשביל מה באת? ואני מעוניין לשמוע את
הסיפור שלך, ואפילו להקליט אותו. ואז הוא יגיד, טוב, תבוא בעוד שבוע-שבועיים, ואני... למה? אתה בא בעוד... כי הוא צריך להכין. מה להכין? זה את לא הסיפור. זורם? אתה בא אחרי שבוע-שבועיים, ואז הוא אומר, כן, אבל אני עוד צריך לשאול כמה בני דודים, לקבל גם את האישור שלהם. זה לא שמיד ככה הוא זורק לך את הסיפור ואתה מקליט אותו. אישור לאמיתות הגרסה? או... שהגרסה היא נכונה, שלא יפגע במישהו, הוא יודע שזה ילך להתפרסם בספר, הוא רוצה לקבל את ההסכמה שלהם. אז לא תמיד זה ככה, אבל היו לנו מקרים שכשבאנו בפעם השלישית, הבן אדם כבר לא היה. המספרים הם זקנים. לא היה בין החיים. לא היה בחיים. כן. אגב, בציבור הערבי, מספר סיפורים כזה, איך הוא נתפס היום בתנאים המודרניים, כי אנחנו יודעים שמספרי סיפורים בזירה היהודית שביישוב בארץ ישראל, בישראל, אלה בהרבה מקרים אנשי מקצוע שפרנסתם על סיפורים. כן. אז פה זה לא עניין של פרנסה, אלא זה יותר עניין של דמות בחברה, תפקיד חברתי. שנאמר עד המאה שלנו, נדבר על המאה ה-20, ראשיתה, היה לו בהחלט תפקיד חשוב. כשאנחנו מדברים עוד אין רדיו ואין טלוויזיה ואין מחשבים ואין חשמל, ומה אנשים עושים בערבים הארוכים. ואז יושבים במדרפה, בחדר האורחים, והמספר הוא בעצם המרכז, הוא מספר, באים לשמוע. אחד הרעיונות של הספר הזה ושני ספרים שקדמו לו, היה בעצם לשמר את החומר הזה, את הפולקלור הזה, את סיפורי העם האלה, שהיום הולכים ונעלמים עם הדור הזה שהולך וקלה, והחומר הזה הרבה פעמים הולך ונאבד איתו. למה? למה אין להם ממשיכים? משום שהחברה היום פחות פנויה להאזין לסיפורים האלה. גם אצלנו, אמנם ישנה אצל היהודים, ישנה דחייה אולי של הסיפור העממי היום, אבל זה בדמות פסטיבלים, תוכניות בטלוויזיה, אירועים תרבותיים, ולא המספר העממי שבאמת יושב לו איפשהו שם ביישוב, ואנשים באים אליו לשמוע. זה הפך להיות משהו מקצועי הרבה יותר. בחברה הערבית עדיין פחות, אם כי יש כיוון כזה, יש כיוון שאומר לשמר את הסיפורים האלה, לכתוב אותם, ופה יש עוד בעיה כמובן, איך אתה כותב סיפור שמסופר, וזה לא פשוט. למה? זה מחזיר אותי לשאלה הראשונה שלך. כשאתה מספר סיפור, אתה לא רק אומר את הדברים, אתה גם מראה אותם. אתה עושה מחוות בידיים. אתה מזיז את הידיים, אתה יוצר קשר עם הקהל שלך. הרבה פעמים אתה חוזר על מילה 3 פעמים. נכון. איך אתה יכול לכתוב את כל זה בשני עמודים, 3 עמודים של סיפור? זה קשה. אבל נחזור עוד לשאלה הראשונה, בסופו של דבר, מהו הסיפור המייצג? לא פשוט. וגם היום, אחרי שהספר יצא לאור, וחילקנו אותו, והוא התפרסם בגליל, הספר הזה הוא אסופה ראשונה מתוך סדרה של 3-4 ספרים. כרגע הוא מקיף את כל הכפרים שבגליל, מגבול הצפון ועד אזור נצרת, כ-50 כפרים. כשהספר יצא לאור, עשינו אירוע גדול, זה היה בסכנין, הזמנו את כל המספרים, 40-50 מספרים. היה אירוע בהשתתפות ראש העיר וחברי כנסת. לא טוב, לא טוב. אתה כבר פעם שנייה, יורם, אומר אירוע. חפלה. לא, זה היה יותר מחפלה. זה היה יותר מחפלה, זה היה ממש אירוע, כי היו נאומים. היו נאומים והיו ברכות, והייתה גם חפלה כמובן. והספר הופץ. ואז כמובן באו אנשי כפרים שונים ואמרו, רגע, למה בחרתם דווקא את הסיפור הזה? יש לנו סיפור יותר מוצלח. קשה מאוד לומר שבאמת קלענו ב100% של המקומות דווקא לסיפור שכל אנשי הכפר היו מוכנים פה אחד לומר שזה הסיפור.
אבל לפחות בעינינו, ובעיני המספרים כמובן, נראה שזה היה הסיפור המתאים. מתאים מבחינת המקום, והוא לאו דווקא אמור להיות הסיפור המרתק ביותר והטוב מבחינה סיפורית, אלא הוא הסיפור המקומי, האותנטי, המייצג של אותו יישוב. כשבאו באותה יותר מחפלה כן. אליכם ואמרו, למה בחרתם בסיפור הזה? החמצתם סיפור יותר טוב. נכון. תיעדתם את הסיפור היותר טוב הזה, שיהיה מתועד? עדיין לא. היו באמת באותה הזדמנות, ראש העיר סכנין סיפר סיפור גם הוא, ככה, במקום, תוך כדי החפלה, יש שם סיפור של סכנין כמובן בספר. מקורה של העיר? לא, בסכנין יש נושא של כמה משפחות גדולות. חמולות. גם חמולות. גם המחבר, השותף של הספר הזה, רף אבו ראיה, שייך לאחת המשפחות האלה הגדולות, אבו ראיה, והסיפור הוא דווקא על אירוע שהיה בין שתי משפחות גדולות, אבו ראיה ועוד משפחה אחרת, שהיה איזה סכסוך, איזה טושה, איזה קטטה שמה, זה היה בזמן השלטון הבריטי, והאנגלים פשוט לקחו את הבנים של שתי המשפחות האלה וקלעו אותם באיזה מבנה בכפר, כדי לנסות לצנן את הרוחות. לצנן את הרוחות. והסיפור מספר איך בחוכמתן של נשות משפחת אבו ראיה, הקטטה הזאת נפתרה. זה היה הסיפור שישנו. ראש העיר מאוד שמח שהסיפור הזה הופיע, כי זה התאים לו. מה היה הטריק של אנשים? הטריק היה נחמד מאוד. הם, כשהם ישבו שם כלואים בתוך בית הבד, זה היה בית בד גדול בכפר, היו שם כלואים בפנים. באו הנשים, נשות משפחת אבו ראיה, והחליטו שהן תעשנה מעשה. ובלילה, בשקט, בלי שהרגישו בכפר, הכינו סעודה גדולה, עם כל המאכלים הטובים ביותר שאפשר להכין. בבוקר, למחרת התלבשו בבגדי חג, והלכו בתהלוכה עם המאכלים האלה למקום שבו האנשים היו כלואים. שוטרים הבריטים כמובן לא רצו לתת להם להיכנס, ואז הם אמרו, אבל תקראו פה לאחד מאנשי המשפחה שלנו, אנחנו, כשהם יצאו, נתנו להם לצאת, הם אמרו, הבאנו לכם אוכל. והכניסו את כל המאכלים שהם הכינו לתוך המבנה הזה. כשהיו שם כבר כל המאכלים שהכינו, כמו שמכינים לסולחה, הרי לסולחה מכינים את הסעודה הגדולה, הם הבינו שכבר אין להם ברירה, הם כבר צריכים לאכול ביחד. ישבו שתי המשפחות, אכלו ביחד את הסעודה הזאת שהוכנה להן, וכמובן השלימו ביניהם, אמרו לאנגלים, עכשיו אתם יכולים לשחרר אותנו, נגמר. אנחנו, באותו זמן באו בנות המשפחה השנייה, אבל הם הביאו, כל אחד הביא איזה פיתה, איזה משהו לאיש שלה. אמרו להם, לא, אבו ראיה הם שעשו. וככה הייתה סולחה. זה הסיפור של סכנין. אגב, אתה מזכיר בית בד, הוא מיד עולה בדעתי ייצור הזיתים, שכל כך אופייני לגליל, כן. וליישובים ערבים. ומעניין אותי אם הזית, אולי גם פירות אחרים, בא לידי ביטוי בסיפורים האלה. בוודאי. יש גם סיפורים על זיתים. יש סיפור יפה מכפר ג'דיידה, על יד כפר יאסיף. גם, הנה, זה מקרה בדיוק שכמו שהזכרתי לך קודם, באנו למספר, והוא אומר, בסדר, תבואו בעוד שבועיים. עבר שבועיים, אנחנו לא התביישנו, באנו פעם שנייה, הוא הכין 3 סיפורים, לא רק אחד. 3 הקלטנו, וזה אולי הכפר היחידי שיש שם באמת 3 סיפורים. הסיפורים היו מוצלחים, וכמובן אפשר לקרוא אותם גם בתרגום העברי.
הסיפור שלו הוא כזה, הסיפור על הזיתים. אספר על אחד תמיד הסיפור הוא איפה, לא תמיד, אבל פעמים רבות הוא קשור במשפחה. אז הוא מספר על אבי סבו, שהייתה לו חלקת זיתים גדולה, והאזור, מי שמכיר, אזור כפר יאסיף, כולו כרמי זיתים, הייתה לו חלקת זיתים. ובעונה היו באים גנבים ומלקטים, קוטפים, גונבים מהזיתים. הלכו הצעירים, החבר'ה של המשפחה, לשמור. בלילה, שומרים על החלקה, פתאום באמצע, שומעים רעש, אבנים נופלות, שיחים, הבינו שבאו לקטוף. חיכו קצת, נתנו להם למלא את השקים, כשהשקים היו מלאים, התנפלו עליהם. חלקם ברחו, ואחד תפסו אותו. עיקו אותו, תפסו אותו, קשרו אותו עם הכפייה, והובילו אותו כפות, קשור לסבא. מספר, לסבא שלי. באים לסבא, הסבא מסתכל עליהם, מסתכל על הבחור הקשור, אומר להם, איך אתם יכולים לבן אדם כזה, יפה, נאה, חזק, מכובד, ואתם משפילים אותו וקושרים אותו עם הכפייה על הצוואר בגלל שק זיתים? לא רק שהוא אמר את זה, הוא גם היכה את שני הבנים שלו שתפסו את הגנב, אמר לגנב, שב, תאכל. אומר לו, אני לא רעב. אומר לו, שב, תאכל. הושיב אותו בבית, האכיל אותו ארוחה טובה, אמר לבנים, אתם תלכו ותמלאו 3 שקים עם זיתים. מילאו 3 שקים עם זיתים, אמר לבחור, קח את 3 השקים האלה, חזור אליך, למשפחה, הביתה, ותספר להם איך קיבלו אותך אצלנו, במשפחה. ויצא לדרכו. זה הסיפור של הכבוד. רגע, אני מתנצל נורא על הבורות שאני מגלה. אני צריך פירוש. כי אתה יודע, ברוח של ימים האלה, גנב! אז אולי לא 5 שנות מאסר, אבל בטח שווה מכות הבן אדם. עוד גנב... אני אדגים לך את זה בסיפור אחר. הרי מה אנחנו רוצים בעצם מהגנב? אנחנו רוצים שהוא יפסיק לגנוב. נכון. באותו רגע, בושה. באותו רגע שהוא קיבל את 3 שקי הזיתים והלך, חזר לביתו. וסיפר לבני משפחתו, הנה, אני באתי לגנוב. ואיך נהגו בי? לא היכו אותי, לא השפילו אותי, לא הביאו אותי למשטרה, נתנו לי 3 שקי זיתים. היה סיפור דומה בשפרעם, שפרעמר, על אחד המכובדים, השייכים של שפרעם, שהייתה לו סוסה. הייתה סוסה אצילה, ובשום מקום, כולם ידעו הוא כל כך היה אוהב את הסוסה שלו, שהוא היה ישן על ידה בלילה. ויום אחד באו 3 גנבים לגנוב את הסוסה. באו מחברון, שמעו שיש סוסה שכדאי לגנוב אותה. אמרו להם, אבל תיזהרו, הבחור הזה הוא גבדאי, הוא גיבור. כשאתם נכנסים לשם, תיזהרו. הוא ישן על יד הסוסה, הם נכנסו, ראו אותו ישן, והתחילו להוציא את הסוסה. מוצאים את הסוסה, במקרה היא הייתה בהיריון. אז כשרצו להוציא אותה דרך הדלת, זה עשה רעש, היא הייתה שמנה, והעוקף שלה, הוא התעורר, ראה שהסוסה יוצאת, לא הבין מה קורה, עד שהם התחילו לברוח. ברחו, כל הכפר התעורר, רדפו אחריהם, תפסו אותם. היכו אותם, תפסו אותם, הביאו אותם אליו הביתה, אל בעל הסוסה. בעל הסוסה, כשהביאו אליו את 3 הגנבים, אמר להם, עכשיו אתם אורחים שלי. אתם תשבו פה, לפי מנהג הכנסת האורחים, כשבא אורח לבית, לא שואלים אותו, לא למה באת, לא מאיפה אתה, מי אתה, קודם כל מארחים אותו, ולפי המנהג 3 ימים ושליש. יישב, יתארח, ידאגו לו, יאכילו אותו, ילין אותו, ולא שואלים אותו מי אתה ומה אתה. אחרי 3 ימים, ילך לדרכך. 3 ימים, הושיב אותם אצלו בבית, אירח אותם, האכיל אותם, השקע אותם, הלביש אותם בגדים חדשים,
ואחרי זה אמר להם, עכשיו תחזרו לחברון. ומאז הם נעשו ידידים. זאת אומרת, היחסים בין המשפחה שלהם בחברון והמשפחה שלו בשפרעם נמשכה עד מלחמת ששת הימים. עד ש... באמת, היא נמחה עד 48, וחזרה אחרי מלחמת ששת הימים, כששוב יכלו להיפגש. ועד היום יש להם קשרים של שתי המשפחות. מהמקרה שבאו לגנוב את הסוסה של הסבא שלו לפני 60 שנה, 80 שנה. באמת, אנחנו מסתכלים פה על איזשהו מוסר אחר, שונה מזה שאנחנו מכירים אותו. יורם מירון, האורח שלנו כאן, עומד מאחורי הספר אגדה של כפר, שנכתב בסיועם של ריאד קבהה ורפה אבו ראיה. השתפרתי? מצוין. לאט לאט. רשת א' או לא רשת א'. תגיד, אתה מורה לערבית כפי שהגדרנו קודם במקצועך, ואני לא מתייחס אליך כאל מומחה לתרבות ערבית, אבל בכל זאת, איזו התרשמות יש לך, בעיקר לאחר שזה כבר ספר שלישי שאתה מוציא בנושא הזה, קדמו לו הספרים אגדות בוואדי וסיפורי נשים גרגר הרימון, עוד מעט נדבר גם על הספרים האלה. סיפור מן הסוג שסיפרת עכשיו על השייך וסוסתו האצילה. עד כמה יש בו דמיון או משאלת לב, ועד כמה יש בו מן האמת התרבותית. ואני לא מתכוון לפרטים, אם הוא באמת שכב למרשות הסוסה, ואם הסוסה עשתה רעש דווקא ביציאה מן הערובה, אלא אני מתכוון לרוח הסיפור. עד כמה הוא קשור לאמת? לאמת התרבותית של... או שזה משאלת לב אולי, שככה... לא, לאמת התרבותית הוא בוודאי שייך. צריך להבדיל בין שני סוגים של סיפורי עם. אנחנו מדברים על סיפור עם. עכשיו, סיפור העם מבדילים בין אגדה לבין מעשייה. אגדה, כמובן שיש בה הרבה מהדמיון. תמיד ישנו דמיון. אולי אחר כך נספר סיפור שמבליט את הנושא של הדמיון, אבל הוא מעוגן במציאות. הוא במקום מסוים, על אישיות מסוימת, על מקרה שקרה, שאירע. המעשייה היא בעולם הדמיון. היא מעבר לשבעה ימים ומעבר לשבעה הרים, והיא כולה איפשהו מנותקת מהמציאות, ויכולה להיות כולה בדמיון. פה אנחנו מדברים על סיפורי מקום. סיפורי מקום קשורים בתרבות, קשורים באירועים שהיו, קשורים במציאות, והיות ואנחנו חיפשנו את הסיפורים המייצגים יותר, אז כמובן שיש פה איזושהי אמת, איזושהי חוכמת חיים, איזשהו מוסר, איזשהו אירוע שהשפיע על התולדות. אם אתה רוצה אפשר להדגים את זה בסיפור אחר שיותר דמיוני. כן. יש שני כפרים, אנחנו מדברים על כפרי הגליל. כל הכפרים, הסיפורים האלה הם מאזור הגליל, הגליל העליון בדרך כלל. ישנם שני כפרים שהם דומים בשמות שלהם. אחד זה דיר אל אסד. דיר זה מנזר. אסד אריה, מנזר האריה. ישנו כפר שנקרא דיר אל אסד, על יד כרמיאל. אבל יש גם כפר עין אל אסד, מעיין האריה. כן. וכמובן כשהלכנו לכפרים האלה, השאלה הראשונה הייתה מיהו האסד. ואז מספרים שיום אחד הופיע בכפר איזה דמות של בן אדם מוזר, שהיה לבוש בגדים שחורים, ואיזה כובע שחור על הראש, מוזר, אף אחד לא ראה דמות כזאת בכפר. וכמו שקורה תמיד, הילדים התחילו לרוץ אחריו ולצחוק ולצעוק ולזרוק אבנים, זה לא היה אינתיפאדה, זה רק זרקו קצת ככה. מסתבר שהוא היה כומר שבא מלבנון, ורצה להגיע למנזר ולייסד שם את הכת של הנזירים שלו, אבל הוא מאוד נפגע מהעניין הזה שכך קיבלו אותו, והחליט שהוא ילך לצפת, לוואלי, זה היה בימי הטורקים, לשליט הטורקי, והתלונן על אנשי דיר אל אסד, שככה הם מקבלים אורח.
עלה על החמור שלו והתחיל לרכב לעבר צפת. ורוכב יום ומגיע הערב, ולפנות ערב הוא מגיע שם לאיזה מעיין, ומחליט שפה הוא ישן וינוח ולמחרת ימשיך בדרכו. כשהוא ישן בלילה, הייתה חורשה שם מסביב למעיין, ובאותה תקופה היו אריות, ובא אריה וטרף את החמור. מתעורר בבוקר ורואה אין חמור, אבל יש אריה. מתיישב על האריה ורוכב עליו לצפת. מגיע לצפת רכוב על האריה. כל תושבי צפת רואים בן אדם רכוב על אריה, לוקחים אותו בכבוד גדול אל הוואלי, למושל הטורקי, פלא, בן אדם רוכב על אריה. וכמובן הוואלי הטורקי כיבד אותו והעניק לו את הבעלות על המנזר הזה, ומאז המנזר נקרא דיר אל אסד, מנזר האריה, והכפר שקם ליד המעיין נקרא עין אל אסד, המעיין של האריה. תשמע. אז אתה תגיד, מה, בן אדם רכב על אריה מעין אל אסד עד צפת? לא, אני רציתי לשאול אותך משהו אחר. כשאתה סיפרת את הסיפור הזה, אני עצמתי את העיניים, ובאופן אסוציאטיבי, שוב, אני לא מומחה לדברים, חשבתי מיד על אלישע בן אבויה, עלי קרח שמתקלסים בו, ועל שמשון הגיבור. אני לא יודע בדיוק למה, אם זה בגלל האריה או בגלל הגבורה והיכול... הרי לא כל אחד מסוגל לרכוב על אריה כעניין של מה בכלל. וחוץ מזה, יש פה טעות שכולנו יודעים אותה. הרי לא האריה צד, אלא הלוויה. אבל האריה עם הרעמה שלו... כמובן. אז זה... המוטיבים האלה חוזרים. אם הזכרת את הספר הראשון שלנו, אגדות הכפר, כן. אגדות הכפר בערבית... לא, הראשון זה אגדות הוואדי. הוואדי או בוואדי? הוואדי הוא ואדי ערה. ואדי ערה, כן. הוא בערבית חקיית אל-ואדי, סיפורי הכפר, אגדות ואדי ערה, שהוא בעצם סיפורים לאו דווקא מייצגים, אלא סיפורים שנראו בינינו המעניינים, היפים, הטובים ביותר באזור, בכל, או ממרבית הכפרים שבאזור ואדי ערה, מזלפה בצפון ועד ביר א-סיקה שם בדרום הוואדי. הגענו לאום אל-פחם. אום אל-פחם מספר לנו קאסם זד, המספר, שוב פעם, מעשה שהיה בסבא של הסבא שלו. אגב, עצור לשנייה. אום אל-פחם היא יישוב ענק במונחי יישובים ערביים, עיר, אבל גדולה. יש שם רק מספר אחד? לא, יש הרבה מספרים, כמובן. במקרה הגענו למספר הזה, בגלל קרבה, הכרתי אותו, הוא היה גם כן ידיד שלי לפני הרבה שנים, והלכנו אליו. שאלנו אותו למי צריך ללכת, ואז הוא אמר, אל תלכו רחוק, אני אספר לכם. והסיפור במקרה מצא חן, והוא מתקשר לעניין שהזכרת קודם. הוא מספר על הסבא של הסבא שלו. והתקופה היא תקופת הטורקים. בזמן השלטון העות'מאני הטורקי, המושל של המחוז היה אל-ג'זאר. אל-ג'זאר מוכר לנו מהמסגד שלו בעכו, אבל אל-ג'זאר זה לא השם שלו. אל-ג'זאר זה הכינוי שלו. למה כינו אותו אל-ג'זאר? משום שהתחביב שלו היה לכרות את הראשים של האויבים שלו, הוא היה גוזר אותם, היה כורת את הראשים. אומרים שהוא היה כל כך אכזר, שהוא היה קובר את האויבים שלו בתוך חומות עכו, שאז הוא בנה אותם בעודם בחיים. היה דמות אכזרית במיוחד. ויום אחד הוא שולח את החיילים שלו, את הז'נדרמה, לאום אל-פחם. למה? לגבות מיסים מהתושבים, הם חיו ממיסים, האימפריה העות'מאנית. באים החיילים לאום אל-פחם, רוצים להוציא את המיסים מתושבי הכפר, ואנשי אום אל-פחם אומרים, לא, אנחנו לא משלמים מיסים. שלח את הצבא, והלכו והחרימו את כל העדרים והמקנה והפרות והעיזים והגמלים והסוסים של אום אל-פחם, לקחו אותם לעכו. עובר שבוע, שבועיים, חודש,
אנשי אום אל-פחם רואים שאי אפשר, אין ממה לחיות. הבינו שאין מנוס, צריכים ללכת לאל-ג'זר ולבקש את... לחלות את פניו. אף אחד לא מעז ללכת לעכו. לא רוצים לגמור בתוך החומה. למי הלכו? הוא אומר, הלכו לסבא שלי, שהיה ידוע כאיש חכם ונבון. אמרו לו, אולי אתה... אמר, בסדר, אני אלך. עלה על הסוסה שלו, פה שואלים אותי תמיד, אבל רגע, הסוסה כבר הייתה בעכו, אז הייתה לו סוסה. עלה על הסוסה ורכב לעכו. הגיע לסריה, לארמון של הג'זר, עומד בפתח שם הבוואב, השומר, אומר לו, מה? אומר לו, אני לג'זר. אומר הבוואב, השומר הזה לג'זר, יש פה איזה שייך זקן בפתח רוצה, אומר לו הג'זר, אדחלו, תכניסו אותו. פותח לו את השער, וזה נכנס לתוך הסריה, לתוך הארמון, רכוב על הסוס. שרואה אותו הג'זר רכוב על הסוס, מתנפל עליו. מה? ככה אתה נכנס אליי לארמון, רכוב על הסוס? לא. הוא לא מפחד, לא מתבלבל, מכניס את היד לכיס, מוציא את המסבחה, את מחרוזת התפילה שלו, משליך אותה על הארץ לפני הג'זר. ברגע שנפלה המסבחה על הארץ, הפכה להיות לנחש. והנחש מתנפל על הג'זר, ומתחיל לתקוף אותו. והג'זר נסוג לאחור ואומר, הצילו, הצילו. אומר לו, סבי, אם אתה תחזיר לאום אל-פחם את המקנה שלהם, את הסוסים שלהם, את הפרות שלהם, את הגמלים שלהם, אני אחזיר את הנחש. הג'זר בלית ברירה מקבל את התנאי, הופך בחזרה את הנחש למסבחה, למחרוזת תפילה, וחוזר לאום אל-פחם עם כל המקנה והגמלים והסוסים והחמורים, ואנשי אום אל-פחם העניקו לו את מחצית אדמותיהם, כך הוא אומר לפחות, כתמורה למעשה שלו. איזו משפחה זו אגב? המשפחה היא זד, קסם זד, משפחת זד. משפחה גדולה באום אל-פחם? לא כל כך גדולה, אבל מהמכובדות, מהמוכרות. באום אל-פחם יש 4 חמולות גדולות, והיא משתייכת לאחת החמולות, אבל היא משפחת בת כזאת של אחת החמולות. אז תשאל, אז מאיפה המוטיב של הסיפור הזה? אז כמובן, אנחנו משה ואהרון והמטה, והסיפור מוכר. אבל ככה הוא מתגלגל בין אבל מעניין שזה לא הסיפור הראשון שאתה מספר, יורם, מירון, שהולך אחורה לא כל כך הרבה. זה לא אבות אבותינו היו, אלא זה מיוחס לתקופת הטורקים, נדמה לי פעמיים כבר הזכרת, כן. או תקופת הבריטים. זה קרוב, זה 50-100 שנה במקרה 200-300. 300 במקרה של הטורקים. שם זה נגמר. הרי ההתיישבות הפלסטינית, נקרא לה ככה, בארץ ישראל או בפלסטין, זה בערך הגיל שלה, 400-600 שנה, לא יותר. הסיפורים לא מגיעים הרבה יותר רחוק, לפעמים הם הולכים למוצא הרחוק יותר שלהם. אם הם באו ממצרים, או באו מסעודיה, או באו מאיזושהי ארץ אחרת, אז הם מביאים את הסיפור איתם. כמו שהעולים שלנו הביאו את הסיפורים שלהם ממרוקו ומארצות אחרות. אז לפעמים הסיפור בא איתם. אבל כן, הסיפורים הם מתקופת השלטון העות'מאני והבריטי, והיום כמובן השלטון הישראלי. היו בין המספרים כאלה שהביעו באוזניכם, המתעדים, חשש או דאגה מניתוק מורשת הסיפורים עם עלייתם לגן עדן של המאמינים. כפי שאמרת שקרה לכם במקרה או שניים כשנועדתם עם אדם מסוים, ומפאת גילו הוא כבר נפטר לבית עולמו כשאתם הגעתם אליו. לא הייתי אומר שמקומיים, זאת אומרת שאנשי הכפרים שמהם שמענו את הספרים שהם באמת זה היה בתודעה שלהם, אני לא חושב. זה יותר הייתה מגמה שלנו, זאת אומרת של גבעת חביבה כגוף שעוסק כל הזמן בנושא הזה, גם של הוראת ערבית, גם של איסוף, שימור של החומר הזה, הפולקלוריסטי, והיה לנו פה בהחלט עניין
והיות ואנחנו עובדים ערבים ויהודים ביחד בגבעת חביבה, אז יש פה עניין משותף שלנו. אולי בעקבות העיסוק הזה שלנו, גם האנשים אחר כך שפנינו אליהם, והכפרים יודעים עכשיו שאנחנו עוסקים בנושא הזה, גילו עניין ובהחלט שיתפו פעולה וראו את החשיבות של הנושא. משהו מזה כן אפשר למצוא. יש היום איזשהו כיוון שהוא די ברור ביישוב הערבי בישראל, שניסיון לשמר ולהעלות אולי מחדש, לשחזר את המורשת של 48 ולפני 48. אנחנו מכירים את זה, השימור של הכפרים שאינם, ואז יש איזושהי נטייה כזאת. אפשר לראות את זה לא פעם, מוצאים בכפרים איזשהו ספר, שהוא ספר שמייצג, ספר של המקום, של הכפר, אז יופיעו שם גם כמה סיפורים שמלקטים מהתושבים של המקום, או שירים ששרו בזמנו, או מנהגים שונים שהיו, מנסים לשמר אותם ולאסוף אותם. בסך הכל הנושא הזה הוא מוזנח, הוא לא... מה פירוש מוזנח? אין איזושהי עבודה מדעית, עבודה שבקנה מידה גדול, ארצי, אזורי לפחות, של לשמר את הדברים. גם לא של מוסדות המחקר השונים? האוניברסיטאות. עד כמה שאני יודע, בתחום הזה יש בהחלט בחיפה, באוניברסיטת חיפה, קיים ארכיון אסאי, ארכיון הסיפור העממי בישראל, על שמו של דוב נוי, שיש בו מאות אלפי סיפורים של כל העדות וכל העדות השונות בישראל, כולל כמובן גם סיפורים ערביים. אבל הסיפורים הערביים שהגיעו לארכיון הזה, הם קודם כל במיעוט שמה, והם הגיעו באקראי, אני חושב יותר על ידי סטודנטים שלמדו באוניברסיטה הערבים, והביאו מדברים שהם עסקו בסביב הלימודים שלהם, ולא איזושהי פעולה באמת בקנה מידה ארצי או אזורי לפחות של איסוף ושימור. היו כמה דברים, דווקא אוניברסיטת חיפה, אני יודע שכן עסקה יותר בצד הלשוני של הנושא הזה, של לעבור ולשמר ולחקור אולי יותר את הלהגים השונים של הערבית בארץ, כולל הערבית הגלילית כמובן, ודרכם, דרך השימור הזה של הלהגים, הגיעו גם לסיפורים. ויש איזו כוונה להוציא ספר באוניברסיטת חיפה של החומר הזה, של סיפורי עם. אבל בסך הכל נעשה מעט בתחום הזה, ומבחינת זאת גבעת חביבה אולי חלוץ. אגב, אתם מקליטים, אתה אומר את הסיפור, גם מקליטים וגם רושמים, אני מבין. כן, אבל מקליטים זה ככה, ההקלטה נעשית תוך כדי שמיעת הסיפור. כמובן הקלטה בתנאי שדה זהו, זה מה שרציתי לשאול. למה למה לא להשקיע? חסר לי מה שאמרת קודם, הסיפור, טעמו ועסיסיותו תלויים גם בשמיעת המספר, וגם במחוות ובתנועות שהוא עושה. ואני יודע שזה עולה המון כסף, אבל מסקרן אותי אם התעניינתם באפשרות לשים שם צוות הקלטה והסרטה או צילום כן, בוודאי. מה שנעשה בתחום הזה זה כך, הספר הראשון, אגדות הוואדי, הוא כולו מוקלט בקריינות טובה של קריין בערבית, קריין טוב שקורא את הסיפורים בערבית כמובן, וחלק מהסיפורים הומחזו וצולמו על ידי צוות הוידאו של גבעת חביבה, על ידי שחקנים מקצועיים. אפשר לראות את הסיפורים האלה מומחזים. בחייך. הספר השני... מה קריין? האותנטיות של השייך הזה. רגע, הספר השני, זה של הנשים. זה אמרנו קודם... קראנו לו גרגר הרימון. סיפורי נשים דווקא. סיפורי נשים, כן. יש ספר שנקרא גרגר הרימון, בערבית פרט רומן, שזה שם של גיבורה של אחד הסיפורים, שהוא כולו אוסף של סיפורים, גם 50-60 סיפורים על נשים.
המספרים והמספרות, מרבית המספרים הן נשים, מספרות, אבל גם כמה גברים שסיפרו. התנאי היה שהסיפור יהיה על אישה, על הנשים הערביות. והספר הזה, כשגמרנו להוציא אותו, גם הוא דו-לשוני, כתוב בערבית, מתורגם לעברית. אותו עשיתי יחד עם זיכרונו לברכה נימר מסרווי מבאקה אל-גרבייה, שנפטר תוך כדי העבודה על הספר הזה, והשלמתי אותו עם מורה לערבית שעבדה אצלנו בגבעת חביבה, כרמלה שחאדה, כרמלה ערבייה, לא יהודייה, נוצרייה משפרעם, וביתו של אותו נימר, זיכרונו לברכה, היא הופיעה גם בטלוויזיה בכמה תוכניות, והיא יודעת טוב לקרוא ולהציג, וכל הספר הזה מוקלט בקלטת וידאו בסיפור שלה. היא מספרת את הסיפורים, קוראת, מספרת את הסיפורים האלה בקלטת וידאו, וניתן לראות את זה ולשמוע. הספר האחרון, אגדה של כפר, גם הוא מלווה בהקלטה. הפעם זה כבר על CD, אנחנו קצת מתקדמים עם העיתים. ושוב פעם אפשר לשמוע אותו, לא לראות, אבל לשמוע בקריינות. קריין ממש או אחד? קריין ממש של כל ישראל. למה? שקורא אותו בערבית. זאת אומרת, עם כל הכבוד לכל ישראל כמובן, למה לא הקלטות אותנטיות? בשביל לשמר את הצבע גם. הקלטה אותנטית זה ככה, כשאתה תוך כדי איסוף הסיפורים כמעט שלא ניתן להביא הקלטה שתהיה ברמה שאפשר אחר כך לצאת איתה לשוק, מה שאומרים, כי ההקלטות הן בתנאי שדה מאוד קשים, זה לפעמים ממש בחוץ, אתה מסתובב בחוץ ומסביב שומע את החיות ואת הרוח ואת העצים ואת הרעש, וזה כמובן כהקלטה זה מקשה. לפעמים זה מקשה עד כדי כך שקשה אחר כך להבין את הסיפור ולכתוב אותו. הקלטות הן מצב. יחד עם זה, אנחנו את ההקלטות האלה לחוקרים, או לאנשים שמעוניינים לעבור על החומר האותנטי, כמובן הן פתוחות לקהל, ומינרווה, שהיא הוציאה לאור את הספר הזה, מינרווה זאת חברת הוצאה לאור. מינרווה זאת חברה של הוצאה לאור. היא גם דאגה להקליט, הקלטה מקצועית, את החומר האותנטי שנאסף בכפרים, גם של הספרים הקודמים, והוא עומד לרשות החוקרים, או הקהל הרחב, שמעוניין לשמוע את ההקלטה המקורית של הסיפורים, של שלושת הספרים האלה. אגב, הספר, אני לא יודע אם גם הספרים האחרים, אבל הספר הזה, האחרון שיצא עכשיו, אגדה של כפר, בנוי בצורת אחד מקרא ואחד תרגום, דף ימין על ימין בערבית, והדף השמאלי, דף הראי שלו, בעברית. כן. זה נוח ככה לקרוא לציבור הקוראים. זאת אומרת, למה לא להוציא את זה אחד בערבית ואחד בעברית? או באנגלית, או מה שלא יהיה. כן, הדו-לשוניות היא עוד טיפה אחרת. הספר האחרון, אגדה של כפר, הוא באמת דף מול דף, עמוד מול עמוד בעצם, וכמובן בתוספת של הרבה מאוד הערות שוליים ואינדקסים וכל מה שצריך במהדורה כזאת. שני הספרים הקודמים... כל מה שצריך כדי לא להפוך אותו לבסט סלר. לא להפוך אותו לבסט סלר, לעשות אותו גם חצי מדעי. יש שם הקדמה של פרופסור אלי יסיף, מאוניברסיטת תל אביב. אמרת לי קודם וביקשת גם לציין את דוקטור יחיאל קרא, מן האקדמיה העברית, אקדמיה, צריך להגיד. אקדמיה ללשון העברית. ללשון העברית, שערך את הספר. כן, העורך של שלושת הספרים האלה, בעיקר מבחינה לשונית, אבל בכלל בעריכה, הוא דוקטור יחיאל קרא. עברית או ערבית? הוא דו-לשוני, ההתמחות שלו היא בשפות שמיות, והוא עבר על כל החומר, גם העברי וגם הערבי, כדי באמת לתת לו את המילה האחרונה מבחינה לשונית, מבחינת עריכה.
הוא איש האקדמיה ללשון עברית, ואנחנו נהנינו לעבוד איתו יחד. פרופסור עלי יסיף מאוניברסיטת תל אביב כתב את המבוא לספר הזה, אגדה של כפר, וגם לספר של אנשים, גרגר הרימון, פרופסור עלי יסיף כתב מבוא. הספר הראשון שהזכרנו כאן, חקיית אל-ואדי, אגדות הוואדי, מוואדי ערה, פרופסור עליזה שנהר, כתבה לו את המבוא האקדמי. שמע, יורם מירון, הזמן שלנו הולך להסתיים עוד מעט, אז בוא תספר לי, אתה אמרת לי לפני ההקלטה, שהספר החדש הזה, אגדה של כפר, הוא בעצם ספר ראשון מתוך 3 או 4 ספרים מתוכננים. כן. אז אתם יודעים שיש עוד הרבה חומר עצור בכליהם של מספרי הסיפורים האלה? או שאתם פועלים מתוך תחושה גזרתית, כיסינו את הגליל, עכשיו נלך לדרום או לנגב, אזור באר שבע, אני יודע. כן, לא, הכוונה היא מאוד ברורה. הרעיון הוא להקיף את כלל היישובים הערביים במדינת ישראל, כשיש לנו קרוב ל-200-250 יישובים ערביים. בכרך הראשון היו בערך 50 יישובים באזור הגליל, ואנחנו ממשיכים להתקדם דרומה. החלק הבא שהתחלנו לעבוד עליו בימים אלה, הוא עוסק בכפרים של הגליל התחתון, עמק יזרעאל, הכרמל, אזור בית שאן, גבעת המורה, כל האזור הזה יש בו תגיד לי, לא מעט כפרים. אתה הרי גם מלמד בסמינר גבעת חביבה. כן. מתי אתה עושה את הדברים האלה? כי זה דורש השקעת זמן. זה קצת בעיה זמן. משפחתית, כי היום הטוב לעשות את זה ימי שישי ושבת, כשאנשים בבית, וכמובן עם האישה זה לא פשוט, שאתה את השבתות מבלה בנסיעות לכפרים, אבל רוב העבודה באמת נעשית בשבתות, כשאפשר לתפוס את האנשים בבתים, וכמובן הרבה שעות של ישיבה על המחשב, להקליד את כל החומר, לתרגם אותו. יש פה הרבה עבודה והרבה הנאה. יש פה גם רצון לומר משהו בספרים האלה מעבר לתיאור? בוודאי, בוודאי. גבעת חביבה כמוסד, יש לו עניין בקשרים, ביחסים בין יהודים וערבים במדינה. זה נושא שאנחנו עוסקים בו כבר 60 שנה כמעט, 40 וכמה שנים במסגרת המרכז היהודי-ערבי לשלום בגבעת חביבה. גבעת חביבה על שמה של חביבה רייך. על שמה של חביבה רייך, סמינר הקיבוץ הארצי. וכמובן שיש לנו פה עניין בתחום הזה של מפגש וקירוב בין שני העמים. צריך לציין פה שמשרד החינוך מצא לנכון להעניק את הספר הזה שי לכל המורים שמלמדים ערבית במדינה, בכל בתי הספר בארץ, מתוך כוונה לקרב את הנושא הזה של הפולקלור, של הסיפור העממי, למורים ואולי דרכם גם לתלמידים. מעבר לזה, ההנחה שלי שהציבור היהודי